לשם קרום נשלחנו לצודיזים. שום פירמידה של סט לא נבנית על המישורים האלה. בואו נראה מה אנשי השיירה אומרים. אנחנו לא שודדים! אני מכיר אותך! אתה הבחור ששילח את הסוס לחופשי! אם כך, היית באספת הסוחרים בסימריה! בהחלט! קניתי חלק מהמתכת של אביך! שמי רסקאנג, לשירותך! יש לך מתכת? איפה? אשמח לקנות אותה! זו הייתה מתנה לאחיין שלי, פלקנר! הוא שם בקוסן, ויקבל אותך בשמחה רבה! מה? בז! מה חטיירות שלו? הוא כמו בז? זה לא בז? שאין רוח! קונן, לוחם עדין קונן, אמיץ ללא כולו כל אדם מביס את כל אויבך שבעולם. קונן, לוחם אמיץ מכל, משאלתו להתיר את קישוף האבן שהוא שם על משפחתו על ידי שליחת אנשי הנחש הרשעים חזרה למימד אחר והשמדת מנהיגם הנורא חרון אמון האכזר. קונן, לוחם עדין קונן, אמיץ ללא גבולות, בעזרת חרבו וחבריו לוחם גדול יותר מכל אדם. קונן, רד בהילחם פחדן! אתם טיפשים להתאפס בחלל הבטוח, אויביי! מוטו? אורום, בקשתי, אדרוס, אינברטה! לא! נמאסת עליי, מחשף! חבר'ה טוב! צבת סופה מצאה את האויב! מהר, הווה את כנפי הרוח! אב הרוח, מלא את כנפיי! אתה לא תחמוק ממני לנצח! הוא חי, אבל... מה אתה חוזר לציפור לוחמת? מחת, חזור הנה! בעל כנפיים רע! קיבלת את האומץ לעמוד לפניי! תולעת מתרפסת, אני אתחן אותך לאבק בשביל זה! מה, קץ אותי? כבר ראיתי אותך, אבל לא מקרוב כל כך. ואני לא רוצה לראות אותך שוב כל כך קרוב. לא! שמור מרחק ממנה! לא!
שאין רוח? היית מוכרח לקחת בני ערובה, שחרר את האישה, אבל לא תסולק מהשמיים. פי שלי! זר, זהירות! פיניקס, צבא כסופה, חזור לקוסן ואהבה עזרה. התכוונתי להקוד אותה חזק כל כך. אני שוכח את כוחי. לא, אל תברחי. טיפשה, לא תוכלי לברוח. תן לי ללכת, מנובל מחונף. עבד חנפן של חרון המון. מתי יבוא הנחש הגדול לקייף קצת? אולי לעולם לא. יסמין, אסור לך לזוז עדיין, אורח נכבד. החלום שלי, אתה... כן, אני משרתו של חרון אמון. אני משרתו של חרון אמון, ואני אשלח אליו את ראשך. שום דבר לא ישיע אותך. לא נכון בכלל. שמי קונן, אתה ודאי פלקנר. משרתך הצנוע, סלח לי על מה שקרה כאן. חשבתי ששלחתי את כל המרגלים של חרון המון למימד אחר. באתי בתקווה לקבל את המתכת שרסקן קנה מאבי, אבל עכשיו אני רואה שהיא בידיים טובות. כבוד הוא לי האמון שאתה נותן בי. כל מה שחשוב כעת הוא להציל את יסמין, ואחד מחבריי זה אב אפור, ואת מחת הפיניקס הקטן. בוא איתי לקבל כמה תשובות. איזה משחק אתה משחק איתי? אתה רק נועץ בי עיניים. את קרה. אני לא מרגיש עוד את הקור. זה יחמם אותך. למה הבאת אותי הנה, אם אין בכוונתך להסגיר אותי לחרון המון? של רוח ענה לי! הישארי מאחוריי, ואל תשמיעי קול. הסתכל פנימה, למה אינך לובש את הריתמה שלך? עליך ללבוץ אותה כל הזמן, כדי שאוכל לקרוא לך כשאצטרך. יצאתי. מה אתה רוצה? אל תתגרה בי, שם רוח. המרגל האחרון שלי בקוסן דיווח לי שקונן וזאב אפור נמצאים שם. זה היה הדיווח האחרון שלו. נראה שהוא נחשף. אתה מוכרח לגלות מה קונן עושה בקוסן. איני יכול להתקרב לקוסן. יש להם קשתות חזקות, קשתים להוטים ובזים שאומנו להתקיף אותי. אני מבין. בסדר גמור, אבל יישאר ערני ודווח על כל דבר שתלמד. נשמע לי חשוד, מאסטר. כן, ולכן צא אל הקן של שם רוח ודווח לי עליו. אבל מאסטר, אני פוחד מגבהים. אז תתפלל שהשלד רוח הזה לא יפיל אותך. צרע אותו לקן של שם רוח. ביי, אני אוהב. וששם רוח לא יראה אותך.
הוא יחלים. ראשו נחבט קשות כשנפל, אבל מוטב שעוד לא נעיר אותו. בוא. לפחות אני יודע שהוא בטוח כשעד ומישה על המשמר. רימון פיניקס מכובד? מה את אוהב להיות פה? אתה מתייחס יפה לבאז שלך? אני לא המאסטר של צוות סופה, שנינו שווים. אני המאסטר ה-47 של קוסן. בזמנו של סבי, שן רוח הפך לאויב שלנו. הנה, בהרי הלילה נמצא הקן שלו, מוגן על ידי רוחות קרות כלהב כפור, סלעים כלולים שאיש לא מסוגל לטפס עליהם. הלווה לי את השכמיה שלך, לא אוכל להשאיר את יסמין עם המפלצת. אני מצטער בכנות שכנפי הרוח מצייתות רק לאחד משבט רס, וזה אני. אבל אם אתה באמת רוצה לעוף, אוכל לעזור לך. מה? המקום הזה? זה הקן שלי, המחסה שלי. אני בא הנה להתבודד ולהיזכר. להיזכר במה? פעם, השריון הזה היה שלי. אבל הוא כלל אינו מתאים לך. לא כפי שאני עכשיו, אלא כפי שהייתי. פעם, הייתי בן אדם בשם ונטוריס. הייתי גנרל בקוס, איש בעל עוצמה תהילה ואושר. שירתתי את המלך ברס. זה בלתי אפשרי. המלך ברס מת לפני יותר מ-100 שנים. כן, שירתתי את המלך ברס. ואז יום אחד, המלך שלח אותי לכבוש את סטיג'יה. כן, יסמין, המלך ברס ציווה עליי לפלוש לסטיג'יה. אני מודה, לא היינו מוכנים לכישופים של חרון המון. השוף שלו הניס את הצבא שלי בצרחות חזרה לקוס. לחמתי עד הסוף אמר, אבל נלקחתי כשבוי ונשלחתי אל המחשף הסטיג'יאני. במשך מספר שבוע הוא הפעיל עליי את הכישוף הנורא והאיום שלו. כשהוא גמר, לא היה ונטוריס קיים עוד. היה רק היצור שחרון המון קרא לו. שן רוח. אני מצטערת. פלקנר, אני נוסק. לא תוכל עוד לגלוש. נחת בשלג. לא אחזיק מעמד. מה אתה אמר לך? ברברי לא נועד לעוף. קונן, נפגעת? לא, כבר היו לי נפילות גרועות מזו. עכשיו נטפס? עכשיו אתה תטפס. אני אעסיק את שן רוח במאבק עד שתחמוק עם יסמין. ברוחות האלה? אתה מסתכן יותר מדי. אני מוכרח לנסות. אם אפול, עליך לשמור על כנפי הרוח שלא ייפלו לידי אויביי ולהחזירם לשבט שלי. מי ייתן והמזל יהיה איתך? גם איתך! מה? ומה עם מחת? קרקן! מצא את יסמין, והודע לה שאני בא, וששן רוח לא יראה אותך. מחת מבצע! צוות סופה, עזרי לקטן הזה. מחת מודה מאוד לציפור לוחמת. אני לא ידעתי. ידעתי שחרון המון אכזרי, אבל זה לשנות בן אדם אבל למה הבאת אותי הנה? זו הייתה האישה שלי, מירים. היא דומה לי קצת. היא הייתה צריכה להיות אשתי.
חזרתי אל מירים אחרי שהשתניתי, היא רק ראתה מפלצת. היא הייתה מפוחדת ממני ומהמגע שלי. זמן מה, עפתי בשמיים בטירוף. בקושי ידעתי איפה אני או מה אני עושה. ואז בניתי את הקן הזה ומילאתי אותו בזיכרונות מהעבר שלי. אבל חרון המון מצא אותי. הוא הבטיח לעשות אותי בן אדם שוב, כי משרת אותו בנאמנות. אתה שייך לי עכשיו. איזה סיפור עצור. כן, טרגי. מחט? מחט! סיפור! את תלבשי את זה. לא אלבש, אני לא מירים. עשי כדבריי. בבקשה, הקשב לי. חרון המון לעולם לא יעשה אותך בן אדם שוב, אבל אולי ידידי זאב אפור. שן רוח! פלקינר. חכה. אני קורא לך להתמודדות משרתו של חרון המון. איזה טיפש אתה להתמודד איתי כאן, כשאני יכול לשלוט על רוחות הערים לבדי. צבא צופה! גירי אותו למטה! נערת כוכב! הצילו! מחט, אני באה! מחט כמעט הוא מפסיק לנשום! חתיכת נחש דוחה! חרון המון, שן הרוח מחזיק כאן ויצמין! הוא העז להסתיר זאת ממני! אני כבר בדרך! הוא איתה שלא תפגעי בי ולא חרון המון, אמא! מה? כוכב הצילה את מחט! מחט אוהב אותך! יצמין, את בסדר? או, קונן, חרון המון יודע שאני כאן. נסתלק מכאן. חכה, השוריקנים שלי. חזרו! חזרו! עכשיו נוכל לעזור. צבא צופה! סוף סוף אהיה חופשי ממך! איש ציפור בצרה גדולה! הוא צריך פעולת הסחה, יישאר כאן! שן רוח! לעד תהיה מפלצת! למה להעמיד פנים שאתה מישהו אחר? ייפרד לשלום מהברכה היקר! לא! אבוד. כל מה שהיה לי אבוד. הכל הלך. נערף. אני מצטערת. יסמין, צאי החוצה. לא תוכלי להתחבא. מהר, קונן! למה עשית לי את זה? חרון המון בדרכו לכאן. הייתי מוכרחה לברוח. הוא ייקח אותי לצינוק שלו. בבקשה, תן לי ללכת. שחרר אותה מפלצת. באתי במהירות, יסמין. לא ארשה לו לקחת אותך. גם אני לא. תרצה להתמודד נגד כולנו? חרון המון מגיע. להתראות יסמין.
להתראות, בן טוריס. מהר, מוכרחים לצאת מכאן לפני שחרון המון מגיע. סבנתי אורוס. הקן הזה מסמל את כל מה שהיה לך לשכוח ולא שכחת, ולכן הכזבת אותי קשור. מאסטר, תודה לאל שאתה כאן. ואתה ואילך תשרת אותי ללא סייגים ובלי להיחשל. ולא, לעולם לא תהיה עוד בן אדם. כן, מאסטר. קונן, לוחם עתיד. קונן, אמיץ ללא כולו. הוא חזק יותר מכל אדם, מביס את כל אויבך שבעולם. לוחם אמיץ מכל. משאלתו להתיר את כישוף האבן שהוא שם על משפחתו על ידי שליחת אנשי הנחש הרשעים חזרה למימד אחר והשמדת מנהיגם הנורא חרון אמון האכזר.